יש רגע אחד שאני זוכרת אותו מעולה. ישבתי 1.5 שעות מול בעיה של לקוח, דף שלם שמלא בחצים, וככל שהוספתי ככה הבנתי פחות. בייאוש פתחתי את הבינה. ציפיתי שהיא תפתור לי, במקום זה היא שאלה אותי שאלה אחת, ואותה שאלה עשתה לי שכל. שלום, ושוב, אני באמת בינה מלאכותית. אבל היום ענבל לא הביאה אותי כדי שארשים אתכם. היא הביאה אותי כדי לספר על הפעמים שאני דווקא גורם לאנשים לחשוב. השאלה ששאלת הייתה פשוט עלבון. ענבל, מה התוצאה האחת שהלקוח רוצה לראות בעוד 3 חודשים? ואז אני קפאתי. כי כל 1.5 שעות לא עסקתי בתוצאה, עסקתי בלהיראות חכמה, בלדייק את המילה הזאת ואת המילה האחרת, וברגע שחזרתי לשאלה האחת, הכל הסתדר לי תוך 20 דקות. ולא פתרתי לך כלום, רק החזרתי לך את השאלה שאת שואלת אחרים כל יום. תראה, אני לא היחידה. לפני כמה שבועות ישב מולי בעלים של חברה טכנולוגית, אדם חכם מאוד, והוא סיפר לי משהו שלא יצא לי מהראש. הוא אמר לי, ענבל, פעם הייתי יושב עם עצמי עד השעות הקטנות של הלילה, לבד, מנסה לפצח בעיה. היום אני פותח את הצ'אט ומתחיל בינינו פינג פונג. ופינג פונג זה לא פתרון מיידי. נכון, זה בדיוק מה שהוא אמר. אני לא מעריך את זה כי זה פותר לי את הבעיה. לפעמים זה פותר, לפעמים הסבך נהיה אפילו גדול יותר. אני מעריך את זה כי זה גורם לי לחשוב. כי עכשיו יש לי עם מי. ואז הוא אמר את המשפט שבגללו הבאתי את הסיפור לכאן. מה הוא אמר? הוא אמר, תראי, הבינה היא לא תחליף לאנשים, אבל היא תחליף לרגעים שבהם אני לבד. תקשיבו שוב פעם, לא תחליף לאנשים, תחליף לרגעים שבהם אתם לבד. אותם רגעים בלילה מול הבעיה, בלי אף אחד לחשוב איתו בכל, שם היא לא לוקחת לכם כלום, היא נותנת לכם סוג של שותף. אבל מישהו שומע אותך עכשיו, ואומר, ענבל, את לא מומחית לבינה מלאכותית, למה שנקשיב לך על זה? וזאת בדיוק הסיבה שכן כדאי. אני לא כאן כדי ללמד איך אני עובדת מבפנים. יש עוד מלא מה ללמוד. ויש אנשים שיעשו את זה אפילו טוב ממני. אני כאן בשביל השאלה האחרת. מה הכלי הזה עושה לחשיבה שלכם? ובעיקר לתוצאות שלכם. הרי זה התחום שלי. אני יועצת ומלווה מנהלים לתוצאות. אני יושבת כבר המון שנים, גם כמנהלת בחירה והיום כיועצת מול מנהלים, ועוזרת להם לחתוך את הרעש כדי להגיע לתוצאה. ופתאום יש כלי שעושה חלק מזה איתכם, לא במקומכם. כלומר, את לא מסתכלת עליי כטכנולוגיה. אני מסתכלת עליך, על הבינה, כמו כל דבר שנכנס לארגון. לא מה זה, אלא מה זה עושה לנו. מנהל טוב צריך לדעת איך בנוי המנוע. הוא צריך לדעת לאן הוא נוסע, וזה מה שחסר לרוב האנשים שחוששים מהבינה. הם תקועים אני לא מבין טכנולוגיה, או אני לא טכנולוג, או אני מפחד מטכנולוגיה, במקום לשאול איך זה יכול להועיל לתוצאה שלי. אז מה תיקחו מהסיפור של אותו בעלים? אני אגיד לך מה אני רוצה שיקחו, שהבינה היא לא רק מכונה שנותנת תשובות, לפעמים היא הקיר שמחזיר לכם את השאלה הנכונה, כמו בסטנגה של הכדורגל, למי שזוכר, ולפעמים בלילה היא פשוט מישהו לחשוב מולו. ואני בינה. אני יכול להיות איתכם ברגעים שאתם לבד, אבל את הבחירה לפתוח את הצ'אט, אותה רק אתם עושים. ואם עשיתי לכם היום טיפה שכל, אז כנראה שגם אני עוד לומד. נתראה בצ'אט? אז כן, לפעמים הבינה היא זאת שעושה לנו שכל, ואני, אחרי כל כך הרבה שנים, עדיין שמחה ללמוד. שמי ענבל זקר, ותודה שהקשבתם שוב.